הברית, נאסא וסוכנות החלל הישראלית מציגות. העולם שלנו. היי עולמי, היום נדבר על הנחתת פיניקס. שמעת עליה? לא? ובכן, הנחתת פיניקס מעניינת מאוד, והמשימה שלה מרתקת ביותר. זה כלי רכב רובוטי ששלחה נאסא למאדים כדי ללמוד על כוכב הלכת הזה. הנחתת פיניקס נשלחה למאדים משתי סיבות עיקריות. הראשונה, לחפש מים או עדות למים בכוכב. הסיבה השנייה היא לבחון את הקרקע, כדי לראות אם היא יכלה לתמוך בחיים בעבר או בהווה. אנחנו מכנים את היכולת הזאת לתמוך בחיים ראוי למחיה. המושג ראוי למחיה קשור לאפשרות או ליכולת של כל דבר ביולוגי מטבעו לשרוד או להתקיים במקום. אז כשאנחנו חוקרים את מאדים, אם נחפש חיים כמו שאנחנו מכירים, ננהג בטיפשות, מכיוון שמאדים שונה מאוד מכדור הארץ. אם כך, מה שאנחנו רוצים לדעת הוא אם יש אפשרות לחיים, אם הוא ראוי למחיה, אם יש לו אבני היסוד של החיים, פחמד דו-חמצני, חנקן וכמובן מים. מים נוזלים הם המרכיב העיקרי המאפשר לכדור הארץ להיות ראוי למחיה. הנחתת פיניקס נחתה על המאדים ב-25 במאי 2008, והשלימה מסע מכדור הארץ שערך 680 מיליון קילומטרים. זו דרך ארוכה מאוד. על סיפון הפיניקס יש כל מיני מכשירים מעניינים. אחד המכשירים הוא הזרוע הרובוטית, ומטרתה לחפור תעלות באדמת מאדים ולאסוף דגימות קרקע לבדיקה, וגם לחפש ראיות למים. התגלית המרגשת ביותר התגלתה כשחפרה הזרוע הרובוטית מתחת לפני השטח וגילתה קרח. הוכחה לכך שהיו מים במאדים, למרות שעכשיו הם קפואים או בצורת גז באטמוספירה. אם היו מים במאדים בצורתם הנוזלית, אולי היו שם גם חיים. המצלמה בנחתת שלחה תמונות של הקרח למדענים שבכדור הארץ. זו הייתה תגלית מרעישה, והודות לטכנולוגיית האינטרנט, כל העולם חלק את התגלית הזאת. ראינו את התמונות כמה שעות לאחר שגילו המדענים את הקרח. היה מרגש מאוד למצוא אותו, מפני שכן, כל המכשירים שהשתמשנו בהם, כל מה שעשינו בעבר, המשלחות האחרות שנשלחו למאדים, אישרו זאת. המרכיב החסר הזה נמצא שם, כך שיש סיכוי גבוה מאוד שמאדים היה ראוי למחיה או ראוי למחיה עכשיו, בעבור יצורים חיים כלשהם. וזאת בדיוק מטרת המחקר, לגלות דברים חדשים ולקבוע עם מה שחשבתם באמת נכון. משלחות מחקר חשובות לבני אדם. לא הייתי עומדת כאן היום ומדברת על משלחת למאדים, לולא חצו אבות אבותיי את האוקיינוס. ולולא רצו לדעת מה יש בצידו השני של הנהר ומעבר להר. ועכשיו יש לנו הטכנולוגיה והאפשרות פשוט לטוס מכדור הארץ ולראות מה יש בחוץ, לחקור מה שמעבר ליקום שלנו. אז אנחנו שולחים משלחות, ככה אנחנו מתקדמים, לא רק כמין, אלא כקבוצת אנשים חושבת וסקרנית שרוצה לדעת מה יש מעבר לעולמה. תוכנן כי משימת הנחתת פיניקס תארך כ-90 סול, שזה מה שנקרא ימים במאדים. אם אתם רוצים לספור במניין הימים שלנו, הנחתת הייתה אמורה לפעול 92 יום. זכרו, במאדים הימים ארוכים יותר, מפני שהכוכב מסתובב או סובב סביב צירו במהירות איטית יותר משכדור הארץ סובב סביב צירו. למאדים נדרשות כ-37 דקות יותר מלכדור הארץ לעשות הקפה מלאה. מכיוון שהנחתת פיניקס נחתה בקוטב הצפוני, ידעו המדענים שכשיגיע החורף למאדים, היא לא תוכל לפעול בקור הזה. וזה בדיוק מה שקרה. יום אחד המדענים כאן בכדור הארץ פשוט הפסיקו לקבל מידע מהנחתת פיניקס. אף שהנחתת פיניקס כבר אינה פועלת, משימתה היא סיפור הצלחה גדול. היא הוכיחה שיש מי קרח במאדים. ואולי בעתיד, במשימה אחרת במאדים, יוכיחו המדענים שהיו חיים גם על הכוכב האדום. זה מרתק כל כך עולמי, אני ממש סקרן לדעת מה יגלו המדענים של נאסא בעתיד.